שלום, סרטון זה בא ללמד אתכם כיצד להוסיף סרטון מאתר יוטיוב לתוך מצגת של פאורפוינט. קודם כל אנחנו ניצור שקופית חדשה ונדאג שהשקופית תהיה ריקה או שיהיה במקום לסרטון. אני אסמן את מה שיש כרגע בשקופית, נלחץ על דלית, יש לנו שקופית מוכנה. אני צריך לאתר קודם כל סרטון ביוטיוב. אני אגש ליוטיוב ומצאתי כאן סרטון. אני מסמן את הכתובת של הסרטון בשורת הכתובת, שם את הסמן על הפס הכחול שסימנתי, לוחץ לחיצה ימנית באכפר והעתק. עכשיו אני צריך לעבור לפאורפוינט ולהדביק את הסרטון. בכדי שאוכל להוסיף את הסרטון אל המצגת, מה שאני צריך לעשות, להוסיף רצועה שנקראת מפתחים. אני אלחץ על הסמל של האופיס בפינה הימנית עליונה, אני אבחר באפשרויות פאורפוינט ואני אסמן V ליד הצגת הכרטיסי המפתחים ברצועת הכלים. אישור, ועכשיו התווספה רצועה שנקראת מפתחים. אני עובר אל הרצועה הזאת ולוחץ על פקדים נוספים מהסמל של הפטיש, קליק אחד. מתוך הרשימה של הפקדים אני מגלגל את העכבר למטה עד שאני מגיע ל-Shockwave Flash Object, מסמן אותו ואישור. עם העכבר אני אסמן את גודל החלון שבו יוצג הסרטון, משחרר את העכבר. שם את הסמן באזור שבו אמור להיות הסרטון, לוחץ לחיצה ימנית בעכבר ובוחר במאפיינים. מתוך רשימת המאפיינים, אחד השדות נקרא Movie. אני לוחץ בשדה הריק שלידו ולוחץ במקלדת על Ctrl V, הדבקה. אני צריך לעשות כמה שינויים בתוך הכתובת הזאת. את המילה Watch וסימן השאלה אני מסמן ומוחק, Delete, ואת הסימן שווה אני מסמן ומחליף אותו בלוחסן. סוגר את חלון המאפיינים, ואם אני אציג עכשיו את המצגת בעזרת F5, אני אוכל לראות שהסרטון נכנס לתוך המצגת. בהצלחה.